בפרק הקודם חזינו בחורבן ירושלים ובית המקדש הראשון בידי נבוכדנצר מלך בבל. אירוע טראומטי ומכונן בתולדות האומה. ראינו כי חלק מתושבי יהודה נעקרו מאדמתם והוגלו למעמקי האימפריה הבבלית, בעוד חלקו האחר של העם נשאר ביהודה. האימפריה הבבלית לא פיזרה את הגולים, אלא ישבה אותם באזור גיאוגרפי מוגדר, שאפשר להם לשמור על זהותם ועל לכידותם. על פי המחקר, ככל הנראה ההיררכיה שהתקיימה ביהודה הועתקה לגולה, כשבראשה המלך יהויכין שגלה קודם החורבן. בנוסף להנהגה זו, פעל מוסד שכונה זקני הגולה, ולצידו עמדו הנביאים, שעודדו את העם וקראו לו לחזור בתשובה ולהתפלל לבניין בית המקדש מחדש. בהשפעת הנביאים ראה העם בעבודה הזרה את אחד החטאים שהביאו לחורבן, ועל כן נקרא תנופה בחיזוק המונותאיזם היהודי. במקביל, בהיותו נטוע בלב הציוויליזציה האנושית שבבבל, אימץ העם מסביבתו סממנים דתיים, תרבותיים ומנהליים רבים. כדוגמאות בודדות ניתן לתת את סיפורי נוח והמבול, בריאת העולם ומגדל בבל, את לוח השנה הבבלי וחודשיו, תשרי, חשוון וכו', ואת האותיות הארמיות, אותן אנו מזהים כיום ככתב העברי. בשנת 539 לפני הספירה, כבש קורש השני מלך פרס את האימפריה הבבלית, ופרס הפכה לאימפריה הגדולה ביותר בתולדות האנושות עד העת ההיא. קורש נודע במדיניות סובלנית כלפי העמים תחת שלטונו. בעוד אימפריות אשור ובבל שלטו באמצעות חורבן והגליות, האסטרטגיה של קורש הבטיחה את שלטונו באמצעות החזרת גולי העמים השונים לארצם ומתן היתר לפולחן מחודש לאליהם. כך זכה קורש באהדתם ובנאמנותם של עמי האימפריה. במסגרת מדיניות זו, הוא פרסם בשנת 538 לפני הספירה, 50 שנים לאחר חורבן הבית, את הצהרת קורש, המתירה ליהודי בבל לחזור לארץ ישראל ולבנות מחדש את בית המקדש החרב. ההתרגשות הייתה רבה, ויהודים רבים ראו בקורש שליח שנשלח מאת אלוהים. אלו שנענו להצהרת קורש עלו במספר גלי עלייה, ושבו והתיישבו ביהודה, שבאותה העת הייתה פחווה, כלומר יחידה מנהלית באימפריה הפרסית. הגישה המסורתית מתארת כי יהודי בבל שבו בהמוניהם לארץ כמעט ריקה והפריחו אותה מחדש. לעומת זאת, חוקרים רבים סבורים כי השבים מבבל היו אליטה מצומצמת מאוד שהתיישבה בירושלים כשהיא מוקפת בעם שלא הוגלה. בראש השבים ייתכן שעמדו מנהיגים מצאצאי המלך יהויכין, השרידים האחרונים מבית דוד. תקופת החזרה וההתיישבות מכונה שיבת ציון. בשנת 516 לפני הספירה, כ-70 שנה לאחר חורבן בית המקדש הראשון, הושלמה בניית בית המקדש השני, בסיוע ממשיכו של קורש, דריווש מלך פרס. הדבר עורר התרגשות גדולה, על אף שבהשוואה לבית הראשון, הבית השני היה דל ביותר, וירושלים נותרה עיר מצומצמת בגודלה. הקמת המקדש היוותה המצע למעבר מדומיננטיות מנהיגותית של שרידי בית דוד, להתבססות הכהונה כמעמד שולט. הכהנים ששירתו במקדש הפכו לאליטה חברתית עשירה. הכהן הגדול
היה אחראי על ענייני הפנים, ובהדרגה הפך למנהיג העם. המושל הממלכתי נקרא פחה, שמונה מטעם האימפריה הפרסית ועמד בראש פחוות יהודה. בין היהודים שהגיעו מבבל לבין העם שנשאר בארץ, התגלעה יריבות סביב השאלה מי הם אנשי יהודה האמיתיים, ממשיכי הדרך של יהודה בתקופת הבית הראשון. היה זה מאבק אידיאולוגי בין הזהות היהודאית הישנה ליהדות החדשה שהתעצבה בבבל. בעוד העם הנשאר התאפיין בפתיחות פוליתאיסטית, יהודי בבל שכינו עצמם זרע הקודש ייצגו יהדות מונותאיסטית אדוקה, מסתגרת ומתבדלת. במאבק זה על הגדרת הזהות היהודית גברו היהודים ששבו מבבל, והם שעיצבו את שורשיה של היהדות המוכרת כיום. עזרא ונחמיה היו ממנהיגי העם בראשית ימי הבית השני. עזרא היה בן למשפחת כהנים, ונחמיה שימש כפחה מטעם האימפריה. השניים ייצגו את הרוח האדוקה של יהודי בבל. על פי המסופר במקרא, הם פעלו לעיצוב הזהות היהודית ולחיזוק החיים הדתיים של העם באמצעות תקנות וחידושים רבים. הם חיזקו את הבדלנות היהודית, בין היתר על ידי איסור נישואי תערובת עם מי שאינם יהודים. בנוסף, הובילו השניים מהפכה רוחנית, לפיה עבודת האל יכולה להיעשות לא רק על ידי הכהנים במקדש, אלא על ידי כל יהודי. בעיקר על ידי לימוד תורה וקריאת התורה בציבור. שינוי זה החל לעצב את העם היהודי כעם הספר, עם שספר מקודש מנחה את חייו. יש המייחסים לעזרא את חתימת ספר התורה. על פי המסופר בתנ"ך, התהליך הרוחני שהובילו עזרא ונחמיה הגיע לשיאו בטקס מפואר, בו חתם העם על אמנה המהווה ברית שבועה בין העם לאלוהים. על פי המסורת, תקופה זו היוותה את סוף עידן הנבואה. עם מותם של הנביאים האחרונים, המנהיגים הדתיים נקראו חכמים, והם שאבו את סמכותם מיכולתם לפרש את התורה ולא מכוחה של התגלות אלוהית. המקורות היהודיים מתארים כי ראשי החכמים החלו לפעול במסגרת מוסד חדש שנקרא כנסת הגדולה. אנשי כנסת הגדולה מנו על פי הערכות כ-70 עד 120 חכמים ושימשו כאספה או כבית דין מרכזי. מוסד זה ימשיך ללוות את העם בגלגולים שונים במשך מאות שנים. זה המקום לציין כי על פי המקרא, בתקופה זו נרקם ניסיון להשמדת העם היהודי באימפריה הפרסית, ותושייתם של מלכת פרס היהודייה אסתר ודודה מרדכי הצילה את היהודים מן הגזרה. את סיפור ההצלה אנו מציינים בחג הפורים. בפרק הבא נתאר את המהפך ששינה את פני העולם הקדום, מסע כיבושיו של אלכסנדר הגדול, ונחזה בפתיחת תקופה חדשה של מתחים ותהפוכות בתולדות העם היהודי, התקופה ההלניסטית.